מעורבת אלוהים התפתחה בפייסבוק שלנו בעקבות פרסום הסרטון של אריה פוליס שיוצא נגד צביעת אמבטיות בשיטת ההתזה. שימו לב. אנחנו פה רואים אמבטיה שעברה צביעה בהתזה. אני חזרתי 1,000 פעמים בכל הסרטונים שלי. אסור לצבוע בהתזה. ריבונו של עולם. נכנס מפה, יוצא מפה. הסברתי וחזרתי והסברתי וחזרתי. אסור לצבוע בהתזה כי זה מתקלף. רבותיי, אל תצבו את האמבטיה, תשאירו אותה במצב הקיים. תעשו לי טובה. אתם לא רוצים לצבוע, אל תצבו. כי אתם עושים יותר נזק. תסתכלו מה קורה בהתזה, תסתכלו. תראו איך זה מתקלף. תראו איך זה מתקלף. כמו נייר. כמו נייר. זה נראה לכם הגיוני? זה נראה לכם. בהתזה? אנשים עוד מתגאים בזה? רבותיי. רבותיי, תראו, זה נהיה כמו נייר הצבע. לא שווה כלום. לא שווה גרוש. התזה זה דבר הכי גרוע בעולם. יותר גרוע מהמוות. כנראה אתם נהנים מזה. רבותיי, אסור לעשות בת הזה. זה הסרטון האחרון שאני מעלה ליוטיוב. אז אנשים שמשלח ידם הוא כן צביעה בהתזה, מאוד כעסו גם עלינו בפייסבוק, מדובר פה לטענתם בעניין כמעט דיבתי. שלום לאמיר אמבטיות, מה שלומך? וכמובן נמצא איתנו על קו הטלפון, בגלל שידיו מלאות בעבודה בימים האחרונים, משום מה, אריה פוליש המקורי, שלום אריה גם לך. אמיר, היו דברים שהכעיסו אותך בסרטון הזה, נכון? בוודאי, אני ראיתי אמבטיה שמתקלפת, כמובן שזו אמבטיית פח. אני תמיד אומר, אמבטיות פח, כמובן שלא צובעים אותם. על אמבטיות פח עושים הלבשה. לא ברולר ולא בצבע. לא ברולר ולא בהתזה ולא במברשת. אוקיי, אז על מה כן בהתזה? על אמבטיות יציקה, כמובן שצובעים אותם רק בהתזה. אריה, אתה שומע את הדברים האלו? מה תגובתך? כמובן שניתן לצבוע. לא רק אמבטיות פח, גם קיורים ניתן לצבוע. כן. כל סוגי אנשים. עם רולר. בוודאי שלא עם רולר, זה כמו שתצבע מכונית עם רולר. אני לא יכול להגיע לאולפן מרוב לחץ בעבודה. אנחנו חיכינו לך פה שעה, שעה וחצי. חיכינו לך, מה זה שנים? מה זה פוליש? אתה פוליש, אתה לא אמבטיות, אתה פוליש. מאיפה אתה מבין באמבטיות? מה זה פוליש? אתה אריה פוליש. בחיים לא נתקלתי בך בעבודה שצבעת אמבטיה עם רולר. לא ראיתי דבר כזה. לא קיים דבר כזה. אתה לא יכול להגיע לתוצאה עם רולר? זה פינוק של אנשים שהם רוצים לעשות הלבשות. איזה פינוק? אתה לא יודע לעשות הלבשה ואתה לא יודע לעבוד עם פיסטולט ועם קומפרסור. אמיר, אבל אתה רוצה להכחיד את זה ואתה רוצה לעשות רק הלבשה? הוא לא יודע לעשות הלבשות, אז הוא במשמיץ את הלבשות, אבל הוא גם לא יודע לצבוע עם פיסטולט, אין לו את היד הזאת, אז בגלל זה הוא לוקח רולר. אתה באמת לא הגעת לאימות באולפן כי אתה עמוס בעבודה? זה אומר משהו. אני עמוס בעבודה, אני לא יכול להגיע, מה? גם אני עמוס, אבל יש חוותים, יש חוותים שעובדים. יש חוותים שעובדים, אז זה אומר משהו, סתם לא אופציות שלנו. אנשים כאן משלמים 800 שקל, הוא פשוט עצלן. אם אתה מדבר על הקלן כבר, אדוני, אני יש לי 3 צוותים שעובדים בכל הארץ ואני עובד גם במלונות באירופה, להבדיל ממך. אז קצת יותר גדול ממך, הייתי אומר שאני קצת יותר גדול ממך. אדון פוליש. זה לא חברתי, אבל אני אומר, זה עצלנות שאנשים לא רוצים לזמוע, אבל זה בעולר. נכון, זה ברור. אדוני היקר, אני עושה 10 אמבטיות ביום. על מה אתה מדבר בכלל? איזה רולר? תגיד לי, אתה רציני? אתה רציני? הרי למה אתה לא רוצה לעשות בת הזה? כי אתה לא יודע להחזיק פיסטולט ביד ולהיות כמו מקצועי וכמו שצריך. מה זה בוודאי? אני קורא לך עצר, אתה אומר שהוא יודע להחזיק פיסטולט, זה לא מכובד. חברים, בואו נעצור את זה בשלב הזה. נאחל לשניכם הצלחה ופרנסה באיזו שיטה שאתם רוצים. אנחנו בסך הכל עם אחד, כולנו. חבל, ותודה רבה לשניכם. תודה רבה, תודה.